اهلا وسهلا اهلا بيكم، فرحتوا قلبي نفرح بيكم. כבר משעות הבוקר התכוננו בעיריית קריית ים לקראת ביקורו של ראש עיריית ספרו שבמרוקו, עיר הולדתו של שמואל סיסו ראש העירייה. זה מיומנות כפרה. יש שהכינו ספינג' וערכו את השולחן עם שאר המאכלים המסורתיים, יש שחיפשו מידע באינטרנט על האורח, ויש שהתאמנו בצהלולים. משהו שמזכיר לך את העיר, את הרחובות, את כל הדברים היפים שהיו שם. כל העיר זה משפחה אחת, אם זה ערבים ואם זה יהודים. לפני מספר שנים נסעתי עם אמי לטיול שורשים, וביקרנו בעיר שהיא עיר מאוד יפיפייה, טובלת בירק, עם נחל שחוצה את העיר, ועיר ידועה במרוקו גם. זאת עיר ערבית עם מצי דובדבן. את מתרגשת עכשיו לפגוש אותו? כן, כן, והייתי רוצה לשמוע עוד דברים על מה שחדש שם. שאר ילידי ספרו הנרגשים שהגיעו לטעום קצת נוסטלגיה, הצטיידו בתמונות, ספרים ושאר זיכרונות מהילדות. באיזה כיתה למד, כמה קיבל, כל יהודי שקופו. סייד הראיס, בכל סרחה וש... باش نتكلم وباش نلقي الكلمه بواحد الشكل طبيعي صعيب عليا الان ندير صله الرحيم معكم لان نتوما صفراوات ديالي وديال مدينتكم. كان صفو تمي تيشير همولدت של سيسو אבל البيت كريات يام لو انت רוצה להיות ראש העירייה של ספרו. لا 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 טוב לי בקריית ים, אבל אין פה דובדבנים ואין פה נהר. אלה, אבל יש דברים יפים אחרים.